sotto un manto di stelle, Roma bella mi appare, solitario il mio cuore, disilluso d'amore, vuol nell'ombra cantare. Ayom nelamed otchem lasot pasta aduma, שבסוף יש תוספת טונה. לזכור שהטונה הולכת בסוף בלי לבשל אותה. אז לפני שמתחילים כל בישול של פסטה, זה קלאסי לקחת סיר של מים רותחים ולניח אותו על האש מיד. ואם לוקחים מים רותחים, חוסכים עוד יותר זמן. ואחר כך מתחילים לעשות את הרוטב. בוא נתחיל לעשות את הרוטב של הפסטה האדומה. קודם כל, שמים את השמן, וכמו שראיתם, חייבים לחסות את הסיר למטה, וזהו. ואחר כך מתחילים עם השום. לוקחים לשישה איש או חמישה איש, בדרך כלל זה שמונה שני שום. אחד שום וחצי לבן אדם, וישר על האש. לזכור שבשלב הזה אפשר לשים, אם רוצים, קצת חריף. ואני ממליץ, אבל יש מי שלא אוהב חריף. אבל אני תמיד שם קצת חריף, כי זה טעים. פותח כמה שיני של חריף, יבש. במים שהתחילו לרתוח, אני מוסיף שתי כפיות מלח מלאים. הסיר צריך להיות מלא במים בשלושת רבעי, כמו שאתם רואים. ככל שיש יותר מים, הפסטה מתבשלת יותר טוב. פסטה עם רוטב אדום קלאסית איטלקית, עושים אותה בדרך כלל עם עגבנייה שקוראים לה סן מרצאנו, עגבנייה ארוכה. בישראל בדרך כלל מוצאים את אלה, אלה יותר עסיסיות. אז בואו ננסה, יש אפשרות גם לעשות אותה בפומודורי פלאטי, מקולפות, עגבניות מקולפות, גם בישראל יש כאלה, אבל בדרך כלל אין הרבה מים. עכשיו אנחנו לרוטב שלנו הולכים לשים פומודורו פלאטו, ונוסיף קצת גם טרי. הנה, לא צריך שהשום יהיה שחום, מספיק ככה, ואני כבר זורק את הפלאטי. לשבור אותם זה טוב, כדי שיתבשלו יותר מהר. אז ככה אני לוקח קצת סן מרצאנו, וקצת שרי, ומה שיש בשוק. חותך את זה הכי קטן שאפשר. זהו, זה העגבנייה הקלאסית הישראלית, שהיא יותר יבשה. כשבדרך כלל מבשלים אותה ועושים ממנה רוטב, זה קורה שהעגבנייה לא תתבשל לגמרי, והרוטב כבר גמר את המים, את הנוזלים. ואז צריכים להוסיף קצת מים כדי לבשל טוב את העגבנייה. כמו בקפה שעושים תערובת של כל מיני קפה, גם בעגבניות, אם עושים תערובת של כל מיני עגבניות, מקבלים טעם יותר טוב. הנה, אנחנו שופכים את הכל לתוך הסיר שלנו ומחכים שזה יתבשל על אש בינונית חזקה. החלטנו לעשות את המנה הזאת עם ספגטים. בבקשה, ממשיכים הלאה. חובה אחרי שתי דקות לערבב כדי שלא יהיו גושים. מכסים את זה כדי שיחזור לרתוח הכי מהר שאפשר. הכי חשוב לבשל פסטה במים מאוד חמים ורותחים. זה חשוב נורא לדעת שכשמבשלים פסטה, בדרך כלל על קופסאות כתוב מספר דקות של בישול. אל תתייחסו אליהם בכלל, זה שקר אחד גדול. תורידו מאיתם לפחות 50%. פה כתוב לדוגמה 8 דקות. אם אנחנו הולכים על 8 דקות, הפסדנו את הפסטה. בעיקר כי אנחנו עושים מנטקטורה, שזה בישול חוזר בתוך הרוטב. קצת טיפים. קודם כל, העגבנייה בישראל בדרך כלל היא מאוד יבשה, וזקוקים לתוספת מים בזמן הבישול של הרוטב. ואז חייבים להוסיף קצת מים. עוד משהו מאוד חשוב, וזה סוד, אני מגלה לכם, שהגעתם לחצי בישול, יש עדיין עגבניות קצת קשות. ואז לעזר בזה שמועך את התפוחי אדמה, ואז מועכים קצת את העגבניות. בישראל זה חובה לעשות את זה, אם אתם משתמשים בעגבנייה טרייה. אז אני ממליץ, בכל הרוטבים שתעשו, תשימו תמיד טיפה של סוכר.
שזה מבליט את הטעם עוד יותר ומוריד את החמיצות. אנחנו זורקים את הפסטה שהיא מוכנה. טעמנו אותה, הנה, היא די מבושלת, היא לא ישרה לגמרי, זה יותר טוב. מעולה. שופכים את המים. אני שם את הפסטה, נותן לה מה שנקרא מנטקטורה. מנטקטורה זה לבשל את הפסטה עם הרוטב שלה. שתספוג את הרוטב. ואז היא, אפילו שהורדנו אותה חצי לא בשלה, ממשיכה להתבשל. כדי שהמנה תהיה עם טונה, לוקחים 200 גרם של טונה לחצי קילו בערך, מוציאים אותה מהקופסה, מוחים טיפה, לא הרבה, שיהיו חתיכות קצת, ואז שופכים את הטונה, את ה-200 גרם של טונה שלנו, קריאה, מהקופסה, מערבבים טיפה, ובאותו הזדמנות שופכים גם המון פטרוזיליה, המון פטרוזיליה, כי עם טונה הולך המון פטרוזיליה. מערבבים את זה, ואנחנו מוכנים להגשה. שופכים את הסיר שלנו לתוך הקערה. יש מי שאוהב את הרוטב עם טונה מאוד חריף, ומי שלא אוהב חריף, שלא ישים פלפל. אז זהו, אנחנו, עכשיו אני וגילי תואמים את זה, וזה באמת שווה. בוא נראה איך זה יצא. נראה טוב, באמת נראה טוב. וואו, איזה פיצוץ. כמעט מרגש. איך זה? יאללה, חייבים כוס מים פה. טעים משהו, משהו, באמת. אין מה לעשות. פסטה זה באמת דבר מנחם. מנחם את הנשמה. אתה אוכל פסטה, אתה מרגיש בבית, אתה מרגיש שמח, אתה מרגיש שיש לך משפחה. Sotto manto di stelle Roma bella mi appare Solitario il mio cuore disilluso d'amor vuol nell'ombra cantar una muta fontana e un balcone lassù.